דוכן של הפריקסה של חיימיקו! הלאה, עוד יותר! טוב, ועוד יותר, טוב. ואיך טילטיל עשה? כן, עוד שנייה, אני עושה שוד כולה. שמע, חיימיקו, יש סיפור היסטורי מאחורי הדוכן שלכם. יש סיפור. קודם כל, הרשת הזו בכלל שקיימת, זה קיימת מ-DNA של משפחה. פתחתי את זה לאבא שלי, ומפה הכל התגלגל. וכל השולחן הזה שאתה רואה פה, זה לכבוד גם מישהו שהוא יקר לליבנו, שבא לפתוח סניף בתובל ברמת גן. כן. עשינו פה דרך אדירה ביחד. עד הדקה האחרונה, בן אדם היה אומן. שנייה לפני הכל, השם רצה אותו איתו, והוא לא איתנו. והמשפחה שלו, וזה נצח לוי, ובאמת, השם באמת נתן לנו כוחות לקחת את המשפחה הזו, להרים אותה חזרה, והם מנהלים היום את הסניף שלו, שהוא בנה אותו על ידיים, ובזכות זה אנחנו גם פה, להנציח אותו. תראה, אני רואה את היד של הבחור כאן שמכין לנו את הפריקסה. אחד הדברים, תשים לב לפריקסה שלנו. למי שלא יודע מה זה פריקסה, זה מלא דברים בתוך לחמניית פריקסה. פריקסה זה בעצם לחם מטוגן עם שלל רטבים, תוספות כמו טונה, ביצה קשה, תפוח אדמה, זיתים, לימון כבוש, מטבוחה. טעים. כמו שאתם שמים לב, תראו את הבצק שלנו, הוא ללא טיפת שמן. הטונה שלנו מסוננת מהשמן, שמים לה תבלינים מיוחדים. כל הרטבים זה עומד, אנחנו מכינים הכל במקום. למה צריך דווקא להפך? תגיד יותר שמן. אני דווקא אוהבת את הטונה בשמן. אנחנו אוהבים את הטעמים בעיקר. הרשת שלנו זה רשת של משפחה. אנחנו בדיוק עכשיו לפני פיתוח של עוד 8 סניפים ברחבי הארץ. אנחנו כבר עכשיו עם 8 סניפים קיימים, שזה מאריאל, פתח תקווה, ירושלים, במחנה יהודה, בקינגסדורף בתל אביב, והוד השרון. אנחנו בפריסה. תחזיק רגע כדי שאני אוכל לטעום. יאללה, קדימה, תודה מחכים לפז לכם. התחקירנית שענדה לי, הלבישה לי את השנאה. אם אתה לא מתלכלך זה לא שווה. אם אתה אוכל זה חייב לצאת מכל הכיוונים. קח, תחזיק את זה עם היד. אני מחזיק עם היד. נו, זה נהיה אחר כך אנחנו לי נגב לך הייתה את ילדה הפרק. בבית ספר שהייתה מביאה פריקסה לארוחת 10. ככה זה היה נראה. וואי, איזה ביסט. עד עכשיו אני שומע את הקראנץ' מפה. תקשיב, זה כיף, קובי. טעים? זה, החיוך הזה. איזה כיף לי להיות בן שמותר לי להתלכלך מה בסידור והכל, ואת לא מרשה לעצמך, נכון? לא, פשוט אני ככה... מה, אתה מאתגר אותי בלהתלכלך? האמת שאני פה שמתי עין טעים ברמות. על שימו לב פריקסה מתוק. כן, הבננה לוטי. תקשיב, זה הדבר. קר אמר לי, את לא מתלכלך. כן. תחזיק את המיקרופון ודבר. מי שלא מלכלך את האצבעות, הביאה לי. הוא לא מנקק אותם בסוף. חברים וחברות, וואי. פריקסה מתוק. בננה לוטי פריקסה. בננה לוטי. חברים, באמת, הפריקסה שלנו זה נשמע שמן, זה הדבר הכי טעים שיש, ללא טיפת שמן. הבצק שלנו הוא מטוגן, אבל אין לו טיפה אחת שסופק את השמן. תראה, זה הכין לך הבעלים של הסניף, במיוחד בשבילך, דודי, תסתכל מה אתה מקבל פה, תסתכל. אתה רואה? זה, איתי שומר לך. איתי כבר העלים אחד, אז תשימו לב אליו. ראיתי את זה קורה. חבר'ה, אנחנו מחכים לכם. סניף תובל ברמת גן, בבורסה. איזה כיף. תובל 16. סניף חדש, ממש נפתח ממש איך תגיד שקמנו לי, מה למצרי כמוך ולפריקסה טוניסאי? אם אתה תדע מה עשיתי פה עם הפריקסה, זה הכנסתי בוריקה לתוך פריקסה. עכשיו מישהו שהוא טוניסאי היה עושה דבר כזה, כל העדה עליו. אני לא מהעדה. גיליתי סוד. חשפתי פה סוד מאחורי רק מי הקלעים. שלא בעדה יכול לעשות דבר כזה. אבל חשוב לדעת שיש רזולוציות, לכל אחד עם הרזולוציות שלו, אנחנו... עוד יותר טוב ועוד יותר טוב. נרימת המועד. אנחנו מחכים לכם. חבר'ה, באמת, הפריקסה של חיימיקו, אחד הדברים הטעימים שתאכלו. תבואו מוכנים. שיהיה בתיאבון.